בח'אן יונס נמשך בכל הכוח. חטיבות גבעתי וחפיר יחד עם יחידות מיוחדות פושטים על העיר ממזרח למערב ומגיעים למקומות חדשים אסטרטגיים ומשמעותיים מאוד. כך זה נראה מלמעלה. שש חטיבות במקביל מתקדמות מעל השטח, כשמתחתיהן יחידות מיוחדות, ממרחב שכונת בני סוילה, דרך הקסבה של ח'אן יונס, עד למערב העיר באזור בית החולים נאסר, העיר העתיקה ומחנה הפליטים של ח'אן יונס. מצאנו אמל"ח, מצאנו המון תשתיות אויב, השמדנו את כולם. הלחימה התבצעה עם לא מעט כוחות הנדסיים מקצועיים, אשר בשותפות השמדנו פירים, הרסנו תשתיות תת-קרקעיות וחיסלנו מחבלים. הכוחות נעים בעוצמה אדירה ומחסלים עשרות מחבלים. גם במרכז הרצועה לא שקט. כוחותינו הפועלים במרחב הצליחו לסכל חוליות מחבלים חמושות שתקפו יעדי טרור רבים. חטיבה 401 בהובלת גדוד שקד של גבעתי פשטו על מתחם אימונים גדול של חמאס בדארת שטופח ובתוכו סימולטורים לירי מרגמות ובריכה המדמה פשיטה ימית אפשרית. בתוך המרחב נמצא גם פיר על ידי גדוד 52 והפיר הזה הושמד על ידי גדוד 601. בעצם מערכת של פירים במוצב הזה נמצאו אמצעי לחימה, מתקן אימונים שלם, מודלים של מנהרות, וכאן גדוד דארת שטופח התאמן. לוחמינו פשטו על מוצב אל ג'אברי, מוצב אימונים של ארגון הטרור חמאס בצפון רצועת עזה, שמהווה את אחד המרכזים הגדולים להכשרת מחבלים. במרחבים שאתם רואים לפניכם נמצאו תשתיות של חמאס, רקטות, משגרים. אנחנו פועלים כדי לפוצץ את התשתיות ולהשמיד אותם, ולא לאפשר לשום דבר להם על שטח מדינת ישראל. הלחימה האגרסיבית, בעיקר במרחב ח'אן יונס, צפויה להימשך, ואזרחי עזה נמלטים. במקביל לכך, מטוסינו תוקפים בשורת יעדים בכל רחבי הרצועה, כולל חיסולים מהאוויר ברפיח, שם כוחותינו טרם פעלו קרקעית, ונערכים לכך בהמשך. מערכת הביטחון מקציבים חודש שלם לתמרון ברחבי ח'אן יונס ונערכים להיכנס למקומות רגישים כגון בתי חולים ומחנות פליטים, מה שעשוי להביא למאות הרוגים בצד הערבי בקרבות קשים מאוד.